פרופסור דן שלום. ני הא, דן ג'אשו. Welcome to Israel. אהואי אלא יסדה. Thank you. Professor, what brings you to Jerusalem? 陈教授你给我们讲你为什么来以色列。 第一没来过。 הדבר הראשון, מעולם לא הגעתי לירושלים. מה זאת אומרת? פעם ראשונה שהוא פה, בגלל הבא. Wonderful. 第二就是这里举办这个活动对我们很有吸引力。 הדבר השני, התוכנית שהקימו פה, יש להם ערך גדול בשבילם. 一个是综艺的音乐的交流。 הדבר הראשון זה קשר בין סין לבין ישראל בתחום של מוזיקה. 还有就是他们请了世界一流的钢琴大师, 这都是我敬仰的一些大师, Prokofiev, Rodi, Kovacevich. וגם הזמינו מרצים שמאסטרים ופסנתר מהגדולים בעולם, שהוא חיכה כבר המון זמן לפגוש אותם, ועכשיו יש לו הזדמנות, כמו אריה ורדי, כמו קובשביץ' ועוד. 而且他们除了这个solo, 还有四手联弹，还有这种合作的这个一些活动，所以非常生动。 מלבד זה, יש גם פעילויות שהם עושים ביחד, כמו נגינה בסולו, נגינה בארבע ידיים, ופעילויות נוספות שיש להם משמעות מאוד גדולה בשביל הקבוצה שלו. 我们开始对这边的安全有点担心。 בהתחלה קצת דאגנו לגבי הנושא של ביטחון בשבילנו בישראל. כמה מההורים קצת הרגישו דאגות לפני שהם באו. אבל המנהל של המרכז אמר להם שהוא כבר חי פה 53 שנה ולא קרה בינתיים שום דבר, אז גם לא יקרה בזמן שהם פה, יכולים לבוא רגועים והם ייהנו ותהיה להם חוויה מושלמת.